במאי 1994, ליד בניין העירייה הישן בבית ראשונים בהרצליה, הכרזנו על הקמת המרכז הבינתחומי, האוניברסיטה העתידית. ואז התחילה עבודת ההקמה של המקום הזה שאמור היה להיפתח ללימודים בחודש אוקטובר. המקום היה רוס לגמרי. עשיתי סיור במקום והיה צריף אחד בלבד שהייתה לו דלת והיו לו חלונות, לא היה כמובן מיזוג, אבל המקום הזה עמד. והוא עמד מכיוון שזה היה בזמנו המרפאה של הבסיס. ונכנסתי לצריף היחיד הזה שעמד על תילו. התיישבתי במקום הזה. קיבלתי במתנה מאשתי שולחן כתיבה שעומד שם עד היום. ומשם התחילה פעולת השיקום והבינוי של מה שבמשך השנים הפך להיות המרכז הבינתחומי. באוקטובר 94 התחילה שנת הלימודים, כאשר המרכז כולו היה בצריף הזה. כאן ישבה אחראית על הניהול, כאן ישבתי אני, ועסקתי בכל התפקידים. כשהתחלתי לעבוד כאן ב-94, הייתי הנשיא, הייתי הרקטור, הייתי הדיקן של הפקולטה למשפטים, ובמידה רבה מאוד גם איש הניקיון. מכיוון שהנשיא ישב בצריף, הצריפים הפכו להיות מקום יוקרתי. ואם תראה מסביבך את מה שאנחנו קוראים העיר הישנה, אולד טאון, אלה הצריפים. והבנייה של המרכז הבינתחומי סביב המורשת של הצריפים האלה יצאה תחושה של קיבוץ אקדמי. והקיבוץ האקדמי הזה נתן למקום את האופי האנושי והישיר בקשר עם הסטודנטים. העצים שאתם רואים כאן הם עצים ששרדו אולי מתקופת המנדט. כשבאתי לכאן אמרתי, לא יכול להיות שלא יהיו עצי זית ועצי תמר. כסף לא היה, אבל הצלחנו לרכוש 3 עצי תמר שהביאו מעמק הירדן ו3 עצי זית שמציינים את הרוח של המקום. אם אתה מחפש את נקודת ההתחלה האמיתית של המרכז הבינתחומי, זה הצריף שמאחוריי.